היי לכולם וברוכים הבאים לסקירה שלנו. היום אנחנו קופצים ראש לתוך ההיסטוריה המטורפת של המונדיאל, ובודקים איך הטורניר הזה התפתח והפך לאירוע הספורט הכי גדול ומרגש על פני כדור הארץ. תחשבו על המספר הזה רגע, 1.5 מיליארד. בגמר הגביע העולם של שנת 2022 צפו לא פחות מ1.5 מיליארד אנשים ברחבי העולם. זה קנה מידה שפשוט קשה לתפוס, והוא ממחיש את העוצמה האדירה של הטורניר הזה כיום. אז איך בעצם הכל קרה? איך התקבצות צנועה של 13 נבחרות הפכה לתופעה גלובלית שאין לה מתחרים, אירוע שעוצר מדינות שלמות מלכת? בואו נצלול פנימה ונגלת. התחנה הראשונה שלנו לוקחת אותנו ממש להתחלה, הולדת גביע העולם בשנת 1930. תראו איזה הבדל עצום יש בין אז להיום. ב-1930 נשיא פיפה, ז'יל רימה, רצה להרים תחרות עצמאית ואורוגוואי נבחרה לארח. אבל אז לא היו בכלל משחקי מוקדמות. נבחרות מאירופה היו צריכות לשוט שבועיים שלמים בספינה רק כדי להגיע לשם. בסוף הגיעו רק 13 נבחרות. כיום, לעומת זאת, אנחנו מדברים על יותר מ-200 אומות שנאבקות במוקדמות בשביל הכרטיס המיוחל לטורניר של 48 נבחרות, עם שידורים חיים לכל סלון בעולם. הגמר הראשון הוא במונטווידאו, בין אורוגוואי לארגנטינה, הוא חתיכת סיפור. תקשיבו לזה. שתי הנבחרות ממש רבו עם איזה כדור ישחקו את הגמר. הפתרון של פיפה היה שפשוט במחצית הראשונה שיחקו עם הכדור של ארגנטינה, ובשנייה עם זה של אורוגוואי. בסוף, אורוגוואי המארחת ניצחה 4-2 והפכה לאלופת העולם הראשונה. ככל שהזמן עבר, הטורניר היה חייב לגדול ולשנות את הפורמט שלו. ההתפתחות הזו באמת מרתקת. מ-13 הנבחרות של ההתחלה, זה התייצב על 16 להרבה זמן. אחר כך, ב-82, קפצנו ל-24 כדי לתת ייצוג ליבשות נוספות. ב-98 הגענו לפורמט של 32 נבחרות שאנחנו כל כך רגילים אליו. וב-2026 אנחנו הולכים לראות זינוק מפלצתי ל-48 נבחרות. אבל כמובן, טורניר כדורגל נבנה לאגדות שמשחקות בו, וכאן אנחנו מגיעים לעידן של פלא ומרדונה. תדמיינו רגע את עצמכם בגיל 17. בגיל הזה, פילה כבר הדהים את העולם. הוא הפך לשחקן הצעיר ביותר אי פעם שכובש במונדיאל, הוביל את ברזיל לזכייה ב-1958, ובסופו של דבר הוא השחקן היחיד בהיסטוריה שזכה להניף את גביע העולם לא פחות מ3 פעמים. מדהים. עשרות שנים מאוחר יותר קיבלנו את דייגו מרדונה. ב-86 הוא סחב את ארגנטינה לזכייה ענקית, אירוע שיזכר תמיד גם בזכות שער יד האלוהים המפורסם. אבל המסע של מרדונה היה רכבת הרים אמיתית, מהפסד כואב, מלווה בדמעות, בגמר של 1990, ועד לפרידה צורמת ודרמטית ב-94, אחרי שהושעה בגלל סמים. וזה מוביל אותנו בדיוק לרגעים ולשיאים שהפכו את המונדיאל למה שהוא. קחו לדוגמה את המונדיאל ב-1950 בברזיל. שימו לב, לא היה שם גמר קלאסי, אלא בית גמר. ברזיל הייתה המארחת והפיבוריטית המוחלטת. הייתה צריכה רק תיקו מול קהל ביתי עצום, אבל אשכרה הפסידה לאורוגוואי שהדהימה את כולם. האירוע הזה נחקק בהיסטוריה בתור המרקנסו, טראומה ספורטיבית ברזילאית. עם השנים, האירופאים, ובעיקר המשמעת הגרמנית, התחילו להראות עליונות. זה מה שגרם לחלוץ האנגלי גרי לינקור, אחרי הניצחון של גרמניה על ארגנטינה ב-1990, להגיד את המשפט האלמותי, כדורגל משחקים 90 דקות, ובסוף גרמניה מנצחת. משפט קצר, מדויק, והפך לקלאסיקה. אם נעיף מבט על רשימת הזוכות מכל הזמנים, המלכה הבלתי מעוררת היא עדיין ברזיל עם 5 גביעים. אבל רגע, גרמניה ואיטליה נופות לה ממש בעורף עם 4 זכיות לכל אחת, וארגנטינה התבססה יפה במקום הרביעי עם 3 ענפות. והגמרים של העידן המודרני. וואו, מי יכול לשכוח את החטאת הפנדל של באג'ו ב-94 שנתנה את הגביע לברזיל, או את ההצגה של זידן ב-98 בבית, בצרפת. ואז אותו זידן, 8 שנים מאוחר יותר ב-2006, מורחק בגמר באדום ישיר, אחרי הנגיחה המפורסמת במטרצי. דרמה בשיאה. וכמובן, היו גם אלו שפשוט לא הפסיקו לכבוש. בראש טבלת הכובשים של כל הזמנים ניצב מירוסלב קלוזה הגרמני עם 16 שערים. ממש אחריו, אגדה ברזילאית אחרת, רונלדו, עם 15 שערים שהרידו את הרשת. בואו נתקדם לימינו, לתקופה שבה מסי ורונלדו שלטו בכיפה, ולמה שמחכה לנו ב-2026. כמעט 2 עשורים שאנחנו עוקבים אחרי שני אלה. מסי ורונלדו. שניהם עשו משהו כמעט בלתי נתפס, השתתפו ב5 מונדיאלים שונים.
אבל מסי לקח את זה צעד אחד קדימה. הוא מחזיק בשיא ההופעות אי פעם עם 26 משחקים, וגולת הכותרת, כמובן, היא הזכייה ההיסטורית ב-2022. והגמר ההוא של 2022, תשמעו, לא מעט אנשים אומרים שזה הגמר הגדול בהיסטוריה. ארגנטינה נגד צרפת. תיקו 3-3 מטורף עם שלאשר של אמבפה, ובסוף דו-קרב פנדלים ששלח מדינה שלמה ואת מסי לחגוג עם הגביע השלישי שלהם. אז אחרי כל זה, מה הלאה? מונדיאל 2026 הולך לשנות את חוקי המשחק, ארצות הברית, קנדה ומקסיקו מערכות יחד, והטורניר מתרחב ל-48 נבחרות. זה אומר שיהיו לנו 104 משחקים. מדובר במבצע לוגיסטי וחגיגת כדורגל בסדר גודל שעוד לא ראינו. תכלס, הסקירה הזאת מזכירה לנו שהמונדיאל הוא הרבה יותר ממי שמנצח ומפסיד על המגרש. זה אירוע תרבותי אמיתי, משהו שפעם ב4 שנים חוצה גבולות מ1 מיליארד אנשים, וגורם לכולנו להתרגש ביחד. וכשהטורניר גדל עוד יותר, ו48 נבחרות יגיעו למגרש ב-2026, השאלה הגדולה שנותרה היא, מתוך כל השחקנים שיעלו על הדשא, מי יהיה זה שיעמוד בלחץ ויהפוך להגדה הבאה של גביע העולם? נצטרך לחכות ולראות. תודה שהייתם איתנו.